כי כה אהב אלוהים את העולם עד כי נתן את בנו יחידו למען לא יאבד כל המאמין בו אלא ינחל חיי עולם אמן ואמן רצינו לאחל לכם שבת שלום סוף שבוע נעים אנחנו סופרים את הימים שנגיע אליכם תתפללו שזה יקרה אני מתקשר לשגרירות הישראלית ולא עונים לי לטלפון לא עונים אימייל לא עונים טלפונים לא עונים אז תתפללו אנחנו לא בטוחים שהמדינה פתוחה בכלל אז תתפללו בשבילנו שנוכל לדעת שאנחנו יכולים לטוס לתל אביב בעזרת השם בימים הבאים כל טוב לכם להתראות בינתיים אוהבים אתכם שאני מברך אתכם בכל ברכה שיש בשמיים ובארץ אוהבים אתכם מתגעגעים עליכם כל טוב לכם שבת שלום ושבוע טוב ברכות ונשיקות